טוב, אני גילי חלמיש, הבן של שלמה ומלכה. אבא נולד ב-1932 בגרמניה, בהיידלברג, למרות שהמשפחה במקור היא מכפר שנקרא פרוידנטל. רק לתת בקצרה על הכפר הזה הספציפי, לא הייתה שום סיבה מיוחדת בשבילם לברוח משם, כי בכפר הספציפי הזה ליהודים הייתה זכות שכמעט לא ניתנה לאף קהילה יהודית בגרמניה, וזה האציל המקומי, התיר להם עוד מ-1600 ומשהו לאבד את האדמה. מה שליהודים לא ניתן, כי היהודים של פרוידנטל היו ידועים בתעשיית היין שלהם. סבא עלה ראשון, ואחרי שהוא בנה את הבית, הוא שלח להביא שנתיים אחרי זה את סבתא ואת אבא. רותי נולדה בארץ. לא? נולדה גם? אז רותי עלתה בתור תהיה. את סבתא, אבא ורותי. וזהו, על הילדות, זהו, אבא היה בן 6 כשהוא עלה. על הילדות שלו בטח תשמעו מהאנשים שיודעים הרבה יותר טוב ממני, אני הגעתי מאוחר יותר. שלמה, ההיכרות שלנו התחילה גיל 10, 11, משהו כזה, אני עוד לא זוכר. היינו באותה חברה של דוד, אני ושלמה, באותה חברה מבית יצחק ושער החפר. שלמה היה עם המון נתינה, עם המון שמחת חיים. היינו מטיילים המון, בטרמפים, פעם פה, פעם שם. תהליך קבלת החלטות אצלנו היה מהרגע לרגע. זאת אומרת, אם החלטנו להגיע לשבי ציון, כי הייתה לשלמה המשפחה, אז אנחנו נסענו לשבי ציון. אם זה היה בטרמפים ואם זה היה בכל דרך שהיא, אבל היינו מגיעים לשם. ושם היו הבנות של שבי ציון ואנחנו היינו איתם יחד. גם עם הבנות יחד, גם על האופנועים יחד. ועל הקטע הזה שהיינו, דלמן היה נוסע עם החבר'ה מבית יצחק לנתניה, לקולנוע, במסעית. אנחנו היינו מחכים עד שכולם היינו נכנסים לקולנוע, ואז היינו עושים סיבוב עם המסעית. שלמה, דוד ואני. דלמן היה בקולנוע, והחבר'ה מהבית יצחק היו בקולנוע. ואנחנו חיכינו עד שהם ייכנסו לקולנוע, ואז הוא לא קלט למה המנוע חם כשהיו יוצאים מהסרט. אז המבין יבין. יום אחד נתקלנו בחולות. ואתה עומד בפני דילמה, ואתה צריך להחזיר את האוטו בזמן, משום שהחבר'ה מחכים לקולנוע. אז אני הכי גר בחבצלת, אז ניגשתי אליו וביקשתי ממנו נותן לי כסף כדי שנזכיר מישהו שיוציא אותנו מהחולות. ממש בדקה האחרונה, לפני שיצאו מהסרט, האוטו היה במקום. חוגים בכלל לא היו חוגים. בשבילנו חוג זה היה לסחוב אוטו. חוג בשבילנו זה היה לנסוע מחוץ לבית יצחק. חוג בשבילנו זה היה לקייף בעולם הגדול, ולמצות כל דבר, ולראות כל דבר, ולשמוע כל דבר, ולקייף. קוראים לי זהבה מוסקוביץ'. היום, בתור ילדה, קראו לי גולדה רייס. אני ניצולת שואה, וב-48 עלינו עם קבוצת ילדים שראומה הייתה המנהלת של הבית שהיינו בבלנקינזה, ועלינו איתה לארץ. הביאו אותנו לבית יצחק. אנחנו קבוצת ילדים. היה רמפה במרכז הכפר, ששם לקחו את העופות
ואת הירקות שהתושבים גידלו לשוק. הביאו אותנו הילדים לרמפה הזאת, העמידו אותנו בשורה, ותושבי הכפר באו ובחרו ילדים. כל משפחה לקחה שני ילדים. ואני וטובה, חברתי למסע, נשארנו אחרונות, כי החליטו להעביר אותנו למשפחת שטיין. גברת אדלר, שלימים קראתי לה תמיד דודה אדלר, לקחה אותי ביד ואת טובה, והביאה אותנו לבית יצחק, לפה. ואימא חיכתה פה בחוץ, גברת שטיין, וישר אספה אותי, והרימה אותי לידיים. ומאז אני מאומצת, אני אחת הילדים, הילדה שלהם, הנוספת. ככה הגעתי למשפחת שטיין. משפחת שטיין היו אבא יצחק, אמא אסתר, ארנה, ושני ילדים, שלמה הבכור ורותי הצעירה, והם היו האח שלי ואחותי. שלמה, אני זוכרת, בימי החופש שלנו במוסד, בניצנים, היה בא לקחת אותי מניצנים לחופש. הוא היה מגיע, בחור, כל כך התגאיתי בו, קצין, עם ג'יפ, לוקח אותי מהמוסד, והתגאיתי שכולם יראו איזה אח יש לי. ונוסעים בג'יפ, נוהג. ואני זוכרת כל החגים שהיינו פסח, היות ולא היו משפחות גדולות, אז כל הרחוב היה נפגש פה בבית, חגגנו את ליל הסדר. מה שאני זוכרת, שלמה פורים. הוא עשה לנו, את כל הילדים של הרחוב אסף, והתחפשנו לחיילים, כמובן, כי שלמה חייל, אנחנו ראינו אותו, זה. אני זוכרת שהוא בנה מין טנק, ואני קיבלתי את הבגדים של רותי הקצינה, וכל הילדים היינו מחופשים. ושלמה היה הקצין שלנו והוביל. שלמה היה בא מהצבא, אחרי מקלחת, נשכב על הספה בסלון. גולדה, תעשי לי מסאז' ברגליים. ואני יושבת ועושה לו שעות מסאז'. אני אשלם לך 5 גרושים על כל שעה שתעשי לי. ואני יושבת שעות, עושה לו מסאז', לא מספיק. ורותי צועקת, עכשיו התור שלי. אבל לא, שלמה לא נותן. אחר כך שלמה הכיר את מלכה. יום אחד הוא בא עם מלכה. אני לא אשכח, שלמה כל הזמן אמר, מלכה שלי.
איך הוא הסתכל עליה, באיזה הערצה, באיזה אהבה. טוב, נולדתי בירושלים, להורים מקסימים, בת בכורה. זהו, בעצם גדלתי שם עד גיל 15, ואז עברנו לתל אביב, כי אמא שלי הייתה חייבת להיות במקום שיש בו ים. וכשהתגייסתי לצבא, הציבו אותי בפיקוד מרכז, כשהבוסים שלי היו מאיר עמית וישראל טל. וזה לא מצא חן בעיניי, כי לא רציתי להיות בצבא, לחזור ב5 הביתה, זה לא התאים לי. וביקשתי שיעבירו אותי, אז הם אמרו לי שיעבירו אותי בתור עונש לצנחנים. אמרתי, בסדר, יופי. ואז עברתי לצנחנים. ושם הייתי במשרד, ושם הכרנו בעצם. לא קרה שום דבר, עד שבאיזשהו שלב הרגשתי לא טוב, והייתי בחדר טיפולים בתל נוף, ואז שלמה בא וכתב לי על קופסת גפרורים שהוא אוהב אותי. אמרתי, יופי, מהר מאוד זה היה. וככה זה התחיל בעצם. ואז, היות והייתי כבר חברה שלו וזה, עברתי להיות מזכירתו של מפקד הצנחנים הראשון, יהודה הררי. ואז, אחרי איזה חודשיים-3, החליטו שזה לא מתאים שאני אהיה ביחד עם שלמה בבסיס, והעבירו אותי לצריפין. וזהו, ככה בעצם התחילה ההיכרות שלנו. ואז, אתה יודע, התחתנו ב-14 בספטמבר 54. שלמה היה בצבא, הוא היה כל הזמן, הוא היה בפילון, הוא היה בכל מיני מקומות, פיקוד מרכז. כשאני התחתנתי בכלל, התחתנו ביום שישי, בוועד למען החייל בתל אביב או ביפו, ומשם נסענו לנהריה, לירח הדבש. נסעו איתנו חברים מאוד טובים שלנו, קלמן מגן שנהרג, הוא היה אלוף, ורינה. ואני זוכרת שמאוד הרגשתי לא טוב אחרי זה. בנהריה מדברים בגרמנית, פראושטיין, אמרתי מאוד פעם אחת, הם יגידו פראושטיין, אני מתאבדת. מה זה הדבר הזה? יש לי שם וזהו. והייתה תקופה נחמדה, אבל. ואז נולדה ענת ב-55, ואחר כך גילי נולד, ובסוף נולד שי, שאותו איבדתי גם, כי הוא קיבל את החיידק הטורף כשהוא היה בן 7, הוא היה בכיתה א', וזהו בעצם, זה הסיפור. אני ענת, ואני הבת הבכורה של שלמה, זיכרונו לברכה, ומלכה, שתיבדל לנו לחיים ארוכים. 50 שנה כבר עברו, זה לא בא ברגל, אבל בעיקר הזיכרון שלי מאבא שלי זה אדם גדול, חייכן, מלא חוש הומור, מחבק, עוטף, עובד בגינה פה רק ברגע שהוא יכול היה זה לגינה. ואני זוכרת בימי שישי שהוא היה מגייס את כל הילדים של השכונה פה שיעזרו לו לקצור את הדשא, ואחר כך נוסעים עם הטנדר הצבאי למכמורת, לים. אני זוכרת ימי הולדת שהוא היה מביא סרטים מהצבא, וכל החברים היו יושבים, וזה היו ימי הולדת נפלאים. היה לי אבא שמאוד אהב שני דברים עיקריים. הוא אהב מאוד את הגינה, אהב מאוד את הילדים שלו. כל יום הולדת, מאז שאני זוכר את עצמי, אני חושב, אני לא כל כך זוכר את 5, אבל אני זוכר את 6 בוודאות ואת 7, אבא היה קוצר את הדשא ומשאיר את הספרה
של היום הולדת שלי בגדול לא קצורה. היה משאיר 6 לא קצור, ואז 7 לא קצור, 8 כבר הוא לא היה. קשה להגיד אתה יודע, יש לי זיכרונות רציפים מאוד, אבל יש לי המון תמונות ילדות עם אבא. אני זוכר אותנו בתקופה שהיה לו טנדר צבאי, והיינו נוסעים באמת מאחורה בארגז, מי שישמע היום, לנתניה עם סיר גדול כדי להביא בשבת ממסעדת השרון צ'ונט. ואני זוכר שיום אחד הוא נכנס מרוגש כולו ואומר, אתה חייב לבוא איתי החוצה, לראות מה קיבלתי, והוא קיבל דשבו. ועשינו סיבוב בדשבו, היה לדשבו הזה הילוכים מכאן, זה היה מטורף. ושבוע אחרי זה, או כמה זמן אחרי זה, בוא אתה חייב לראות, הוסיפו לי משהו, שאם אני לא מחזיר את הווינקר, זה צובט אותי. באמת שמו לו איזה וינקר שעשה טקטוקים כאלה, כי במקורי לא היה. זה היית מוריד, בשקט מוחלט זה היה נשאר מאותת שמאלה כל הזמן. אז הוסיפו לו וינקר, מדבר על חוויות של ילדים. אני זוכר יום הולדת אחד, קודם כל תמיד היו כאן, כל שבת היו מלא חברים, כל השבוע אבא לא היה מגיע. באופן קבוע ביום שישי אחר הצהריים הוא היה מגיע עם זר פרחים וחלות לשבת, ואז היה עובד בגינה, היינו נוסעים לים. הוא היה חוזר מהצבא עם פרחים, מפנק. את תשבי רק פה ותראי, אני עושה את הגינה. את רק תשבי ותסתכלי. בשביל מי אני עושה את זה בכלל? רק בשבילך. הוא היה הולך לכדורגל בשבת. היו חבר'ה שהיו במחנה 80, שהיו שחקנים במכבי נתניה. אז הוא היה משחרר אותם למשחק רק. אז כל שבת, קודם כל היו משחקי כדורגל בבית יצחק. ואבא היה בקבוצת הכדורגל של בית יצחק, שהייתה נפגשת ומשחקת פה במגרש של בית הספר, עם לס ועם וולף ועם ולוולה, ואני כבר לא זוכר מי עוד. ואחרי זה, כשהגיעה שעת הצהריים, או אחרי הצהריים, אם היה משחק של מכבי נתניה בבית בנתניה, היינו הולכים למשחקים של מכבי נתניה. קבוע. הוא היה אוהד שרוף של מכבי נתניה. והוא היה מקסים, באמת. הוא אהב אותי אהבת נפש, וכל החברות שלי כבר צחקו. כי, אוי, מלכה עשתה היום מרק יוצא מן הכלל. איזה מרק, איזה מרק. מרק מקופסה בטח, מה עשיתי? לא ידעתי לעשות ביצה כשהתחתנתי. ועישנתי, וזה לא כל כך מצא חן בעיניו. אבל כל פעם שהוא היה הולך מהבית, הייתי מרביעה את הסיגריות. ברגע שהוא היה הולך, הייתי מורידה ומעשנת. הוא היה כזה אבא, שהבת שלי, הגדולה, ענת, קיבלה שלשול בגיל 7 חודשים, ואז כל הבסיס היה על הרגליים. ענת היא לא מרגישה טוב, אוי ובוי. הוא היה כזה בסדר שאמן לי. אני זוכרת שאחרי הלידה אפילו, אחרי הלידה, הוא חזר על הבסיס כדי להיות עם החיילים שלו, שלא יהיו לבד בלילה. הוא היה כותב לי שירים וכותב לי מכתבים כל יום, כל יום. אחד השירים האלה הוא כתב עליי, האדם והרקפת. בין סלעים וקוצים, בין אבני הבשן, צומחת רקפת מתוך סלע ישן. עליה נעים לבנים ושחים, פונים הם לשמש, כי לה הם צריכים. כל רוח וזעף עליה באות, והיא כלביאה נלחמת לחיות. צומחת, גדלה, עולה ביופייה, עד כי ידי האדם, כותפה באיבה. ללא רחמנות, ללא אהבה, מובאת היא כירק לשוק למחירה. ואדם לא שואל מה יופי לה, רוך ועדנה, ולא יהרר,
איך חרץ את דינה. ושם בין קוץ ודרדר, בין רוח וקור, צומחות חדשות ונותנות המאור. כי יד האדם קטנה מהרוס את ההוד היופי שצפון ברקפת קטנה. ומערער אני כאן מול נייר והדיו, האם האדם לא נקטף באיבו. הוא נקטף ונקטל במוקדם או אוחר, כמו הרקפת עולה שוב אל על. צור צעיר וחזק, בעל דם נעורים, כותף ורקפת ואיתה הוא נקטף. וברגע הקטל יודעים הם רגזות, עוד מעט דור חדש יעלה ויפרוץ. זה שיר שבעצם צפה את העתיד. היה לנו אבא מאוד מאוד אבא כזה, את יודעת, קצין צבא, מקור לגאווה, הייתי בא איתו הרבה מאוד לבסיס, זה היה בסיס טירונים, אז הם היו עושים כמעט כל אירוע, היה קורה משהו, אם זה בפורים, אז הייתה עד לא ידה בבסיס, היו ערבי תרבות וערבי הוואי של הסגל. לגבי הקרב, אני יכול רק להגיד מה שקראתי. ומה שקראתי זה סיפור, אפשר לקרוא לו סוג של אסון מתרחש ובא. מלכתחילה הגדוד לא היה גדוד קרבי לוחם, הגדוד התאמן מאוד חזק בתקופת ההמתנה ולקראת המלחמה. היו לו פלוגות טירונים, הייתה לו פלוגת מקים, והיה פלוגה שמורכבת מסגל. מהסגל שנועדה לשמש כפלוגת החוד במקרה והם יקבלו תפקיד. אבא מאוד לחץ לקבל תפקיד בפעולה שתהיה, אם תהיה, ברמת הגולן. הם התמקמו לדעתי שבוע או שבועיים לפני 9 ביוני באזור צמח, ופוזרו בין הקיבוצים אשר היו אמורים להיות מטווחים או מופגזים על ידי הסורים במידה ויקרה משהו. וזה בכל הגזרה של מצומת צמח ועד כמעט עין גב. זאת אומרת, כל הקטע הדרומי מזרחי של הכנרת. המשימה שהוטלה על הגדוד בסוף הייתה, ופה יש שתי גרסאות. אחת זה שאמורה להיות משימת הסחה, שנועדה למשוך את הכוחות הסורים או את תשומת הלב הסורית לדרום רמת הגולן, כאשר בעצם דדו כמפקד פיקוד צפון תכנן לפרוץ לרמת הגולן מהמרכז, איפה שגולני באמת פרצו בסוף. והשנייה הייתה באמת התכוננות לעלות ברצינות לכיוון תאופיק. עכשיו, אני לא יודע מה מהם נכון, אם באמת הייתה כוונה לעלות אותם לכיוון תאופיק מדרום, או הכוונה לגרום לסורים לחשוב שהם הולכים לעלות מכיוון תאופיק מדרום. בכל מקרה, מבחינת הסורים או מבחינת החיילים בשטח, זה היה אותו דבר, כי הם שכבו בעמדות לפני העלייה לתאופיק. עלתה קבוצה פיקוד קדמית לתצפית אחרונה לפני או תנועה על הציר לכיוון או עלייה ממש לכיוון תאופיק, ואז החלה הפגזה ישירה של, לדעתי בכינון ישיר, ממוצבי תאופיק לכיוון עמדות התצפית, והכוחות שנמצאים למטה במטעי הבננה לאורך הכביש המזרחי של הכנרת. זהו, אני יכול רק להגיד שלא יכלו לשתק את האש הזאת די הרבה זמן, עד שבסוף איזושהי להק ווטורים הצליח לשתק את האש. בכל מקרה, למחרת, כאשר שכבר עלו לרמת הגולן ממרכז הרמה וירדו לכיוון תאופיק,
למחרת כבר מצאו את המוצבים האלה ריקים לחלוטין. ישר אחרי באמת הקרב הזה שהיה עם גדוד 908 והארבעה טנקים שצורפו אליהם, לדעתי אחרי ההפגזה של חיל האוויר, הסורים עזבו את דרום הרמה, את העמדות האלה, השאירו אותם ריקות. כך שהכוחות שבאו אחרי זה כבר מצפון על הרמה לכבוש את זה, לא נתקלו בשום התנגדות יותר. הייתה הפגזה ראשונה, הם עלו לתצפית, מההפגזה ראשונה נפצע הקמב"ץ, הם עלו לתצפית, הם קיבלו פגיעה ישירה בעמדה, הם יצאו החוצה לג'יפ כדי לרדת חזרה למטה, ואז ליד הג'יפ היה קצין הקשר, בהפגזה הראשונה הוא נפצע, אבא יצא ורץ אליו לצד השני, והיה פגז נוסף שפגע בהם, והוא וקצין הקשר נהרגו. אבא נפצע קשה, הוא נפטר באמבולנס בדרך לפוריה, וקצין הקשר נהרג, והקמב"ץ נפצע. אני זוכרת גם את הרגע שהודיעו לי, שהסרקה אז הייתה המחנכת שלי, והיא באה דומעת לכיתה, והיא רצתה שאני אבוא לחדר מורים, וכשהגעתי לחדר מורים אז ראיתי כבר את גילי שם, ואמרו לנו ששמוליק בא לבקר אותנו, והם לוקחים אותנו הביתה. אז אמרתי לעצמי, מה זאת אומרת שמוליק בא לבקר אותנו ולוקחים אותנו הביתה? זה לא נשמע לי... אני חושבת שזה הייתה גם שושקי, אם אני לא טועה, באוטו, ועוד מישהו, אני לא זוכרת. ואז היא אמרה, קרה משהו לאבא שלכם, הוא נפצע קשה או משהו כזה. ואני ככה בלב שלי אמרתי, וואי, מה אכפת לי שנפצע קשה, העיקר שהוא לא הלך. והגענו לפה, וזהו, לפי דעתי זאת הייתה אחת הבשורות היותר מרות שקרו לי בחיים. אני לא חושבת שאז עיכלתי את זה, מה זה לאבד אבא. היום שבו נודע לנו זה ככה משהו שדיברנו עליו לא מעט, כי זה בעצם הזיכרון הכי משמעותי מהמלחמה. זה היה בבית ספר בבוקר, ונכנסה, אני לא זוכר מי נכנס, אם זה היה סרקה או מזכירה, ואמרה, גילי בוא, הוציא אותי מהכיתה, דוד שלך בא מהצבא ורוצה לדבר איתך, רוצה לפגוש אותך. ומאוד שמחתי, כי גם שמוליק דוד שלי הוא גם קצין בגולני, והוא היה בצבא אז. ובאנו, ויצאתי וראיתי שגם ענתי כבר ליד החדר של אמנון, ובאמת היה שם שמוליק, והיה עוד איזה קצין איתו, וזה לא היה נראה טוב. והוא אמר, בואו הביתה, אבא נפצע, ואבא שלכם נפצע, וצריכים לבוא הביתה. ואנחנו ניסע הביתה עכשיו, או משהו כזה. לא זוכר את זה במדויק, אני זוכר שככה, איכשהו, אולי ענתי הבינה יותר, ואיך שהיא העבירה לי את זה, אבל די ככה ידענו שמשהו לא טוב. באמת שכבר הגענו לכאן, באנו מלמטה והגענו לכאן, אז כבר היו, לא יודע, היו כבר איזה 8, 10, 12 מכוניות ליד הבית. שמענו את אמא שלי צועקת. וזהו, ידענו שהוא נהרג. אני רק זוכר שתקופה מאוד ארוכה אחרי זה, עוד הייתי בא מבית ספר בצהריים ואומר לעצמי, נו, אולי אני אראה אותו בבית, אולי זה היה טעות, אולי גילו אותו פתאום, אולי... אתם יודעים, ילדים. אבל זה כמובן לא קרה.
זהו, ואתה לומד לחיות עם חור גדול. הגעגוע לא נגמר. יש לי תמונה בחדר שינה של אבא שלי שהוא בן 32, עם הדרגות, והיום אני בת 61, ואני מסתכלת על התמונה הזאת כל בוקר, היא לפניי כשאני קמה, ועדיין הוא יותר גדול ממני. אי אפשר להסביר את זה. זה אבא, כאילו. וזהו, אני יכולה להגיד הרבה דברים שקרו לי בחיים, הוא היה שותף להם. אני משתפת אותו בהרבה מחשבות, בהרבה שיחות, לא בבומבסטיות, אבל בשקט שלנו. ותמיד הוא היה חלק מהבית, זאת אומרת, תמיד זה היה הפינה של התמונות, והולכים לקבר של אבא, והיום זה כבר סבא, שלמה. ובאמת, היו לנו חיים מאוד נחמדים, קצרים מדי. היינו בסך הכל יחד 13 שנים. נורא מעט. תאמין לי, הוא כל כך אהב לחיות, וזה כל כך חבל. אני תמיד אמרתי, אני רק חושבת עליו, לא עליי. באמת, מה הוא הפסיד? כי הוא באמת אהב לחיות. ותמיד הוא ראה את הדברים היפים. הוא היה איש טוב.